הנוער שואל שאלות. מצד אחד יש את הרב עובדיה, מצד אחד יש את הרב אמנון יצחק, יש כל מיני מפלגות. מה הרב רוצה שהתלמידים ישמעו בעניין הבחירות? יש לנו את הרב עובדיה יוסף, יש לנו את הרב אמנון יצחק, אני מאוד אוהב את הרב אמנון יצחק, מצד שני אני גם מאוד אוהב את הרב עובדיה יוסף. מה אני אמור לענות לבני נוער ששואלים לי שאלות כאלה? שלא סתם אנשים רק צריכים לבחור בכוח להשפיע, אלא גם אנשי ש"ס צריכים לבחור כוח להשפיע. וכמובן, שהרב עובדיה יוסף הוא גדול הפוסקים הספרדים, ואנחנו אוהבים אותו מאוד, והוא אוהב אותנו מאוד, והוא אמר עליי, בורא נפשות רבות, וברוך מקדש השם ברבים, ואמר רוצו אחריו להתברך, כי בעולם הבא לא תמצאוהו, וגם נשקני על מצחי, ואמר לי, הרב אמנון יצחק, אני אוהב אותך. שלום לכולם, אנחנו נמצאים אצל כבוד הרב אמנון יצחק היקר וזכינו להיות במחיצת הרב. אנחנו רוצים שהרב יברך את כל הגולשים באתר וכל מי שמקבל קבלה במדור ביקשת קיבלת שבאתר. מדובר בעשרות אלפי בני נוער שמקבלים קבלות, שמתחזקים, שצופים באתר מדי חודש בחודשו, ומאוד חשוב לנו שהרב יברך אותם, כי אנחנו מאמינים בכוח של הברכות של הרב. כל הזיכוי הרבים שהרב עושה, שהרב מחטט את רגליו, הולך מעיר לעיר, ממקום למקום כבר עשרות שנים ברוך השם, אין לנו ספק שהברכות של הרב מתקיימות, אני חוויתי באופן אישי חוויה, הרב ברך אותי וזכיתי שהברכה תתקיים. אז אנחנו רוצים בעזרת השם שהרב יברך את התלמידים, את בני הנוער, אנחנו נשמח אם הרב יברך אותם, ואחרי זה יש לי עוד איזו שאלה אחת קטנה לרב. בכבוד, תודה רב. ערב טוב לכולם, קהילת אור לנוער, כל מקבלי הקבלות, כל המתחזקים, כל אלה שבדרך, השם מברך אתכם בכל מיני דמיטב, שיהיה לכם קל בעלייה, בית אל, שיהיה לכם הצלחה וסייעתא דשמיא, אהבת התורה, לימוד, נשמע וזכירה, זיווגים הגונים, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, שתעשו את הכל בשמחה. תודה רבה כבוד הרב, יהי רצון שהברכות של הרב יתקיימו ואני מאמין שהם יתקיימו. בקשה קטנה, הרבה פונים אליי לאחרונה בנושא המפלגה של הרב הכוח להשפיע. אני לא רוצה לנקוט עמדה פוליטית, אני רוצה להיות מחוץ לפוליטיקה, אבל מצד שני צריך לענות לנוער, הנוער שואל שאלות. מצד אחד יש את הרב עובדיה, מצד אחד יש את הרב אמנון יצחק, יש כל מיני מפלגות. אני בכוונה לא נוקט עמדה פוליטית, אני נשאר בדעה שלי, לא נוקט עמדה פוליטית. אני לא רוצה גם להיכנס לזה כדי לא להתלכלך בפוליטיקה. אבל חשוב לי שהרב יגיד לכל מי ששואל שאלות, אם זה בענייני הבחירות, כל שאלה כזו ואחרת, מה הרב רוצה שהתלמידים ישמעו בעניין הבחירות. יש לנו את הרב עובדיה יוסף, יש לנו את הרב אמנון יצחק, אני מאוד אוהב את הרב אמנון יצחק, מצד שני אני גם מאוד אוהב את הרב עובדיה יוסף. מה אני אמור לענות לבני נוער ששואלים לי שאלות כאלה? כל העניין הקמת המפלגות, מטרתן בשביל להשפיע בארץ על הציבור, על האזרחים, ולהשתדל להשיג הישגים. זה המטרה שיש מפלגות. למנוע דרדור בנושאי הדת וכמה שיותר להשפיע ולהשיג הישגים לטובת הקהלים שהמפלגות נשלחו. מפלגת ש"ס עשרות שנים עושה פעולות כאלה ואחרות והקימה מוסדות, מקוואות, תלמודי תורה וכו'. לשמחתי החלק שלי בגודל המנדטים של ש"ס הוא החלק היותר נכבד, כיוון ששני שליש מהבוחרים של ש"ס זה בעלי תשובה שלי. יוצא שכל מה שעשו ברובו מכוחי נעשה, וממילא גם נתרבו אנשים שלומדים תורה ולומדים את הספרות של הרב עובדיה יוסף ושל בניו, צריכים להכיר טובה על זה. זאת אומרת, כל הפעולות האלה שנעשו עד עתה, נעשו מכוח השני שליש הגדול יותר של הפעולות שלי. שאת הפעולות שלי אני עשיתי ללא תמורה וללא תודה וללא שום השקעה מצד מפלגת ש"ס. הכל היה בכוח עצמי
וזה הביא את התוצאות האלה. עכשיו אנחנו הולכים בכוח עצמנו. אם הצלחנו לעשות כל מה שעשינו, קרוב למיליון בעלי תשובה, אם כל זה נעשה בכוח יחיד, אז בכוח של מפלגה שמקבלת משאבים גדולים מאוד, אפשר להפוך את העולם. אפשר להרבות כבוד שמיים, כבוד תורה, אפשר לעזור לזולת, אפשר לעזור מבחינה חברתית-כלכלית, כמו המצע שאנחנו מגישים, שהוא תוספת על תוספת מכל מה שאחרים מציעים, ויותר מזה. זאת אומרת, זה לכל העם, זה לא רק לאוכלוסייה ספרדית, זה לכל העם, אשכנזים, ספרדים, מזרחיים. זאת אומרת, יש פה עכשיו כוח אדיר שיפעל גם מבחוץ, זה אני, וגם הנציגים שאני שולח, שעשו את העבודה נאמנה. עכשיו יש דין של הכרת הטוב. הכרת הטוב זה דין חשוב מאוד. בוא נלמד אותו מהמקרה של משה רבנו בסנה עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שולח משה רבנו בשליחות להציל את עם ישראל ולגאול אותם. משה מסרב במשך שבוע ימים. לאחר שבוע ימים הוא מתרצה. הוא מסכים לקבל את השליחות. אבל הוא עדיין לא הולך ולא יוצא מיד למצרים, למרות שנוגסים את אחיו מכות נוראיות. כל שעה שחולפת, הצלפות נוראיות. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני חייב לקבל אישור והיתר לעזוב את ביתו של יתרו. למה? שכל הפותח פתח לחברו, נפשו חייב לו. כיוון שפתח יתרו את דלתי ביתו להכניס את משה רבנו, אני לא יכול להיפטר מבלי לפתור רשות. ואף על פי שמשה עשה יותר ליתרו מאשר יתרו עשה לו, שהרי הוא הציל את בנותיו מיד הרועים, והוא החזיר את יתרו בתשובה. בכל אופן, עצם האכסניה שהוא נתן לו, זה היה מספיק בשביל להכיר לו טובה. מה היה צריך להגיד לו הקדוש ברוך הוא? אני לא מבין, אני אומר לך ללכת, ואתה אומר לי יתרו? מי יותר גדול? הרב או התלמיד? הרב יותר גדול. אז אם אני אומר לך ללכת, אתה מעכב אותי עכשיו, הוא הולך לבקש רשות מהתלמיד? זה דין הכרת הטוב, שמסכים לו הקדוש ברוך הוא, שאם חייבים טובה, צריך לקיים אותה אפילו לפני הקדוש ברוך הוא. כך נהגו אלישע ואליהו, כשהחיו את המת של הצורפית ושל שונמית, מכוח הכרת הטוב שנתנו להם אכסניה. ומכוח זה אומרים חכמים שהיה להם כוח לחיות מתים. כי מי שיש לו הכרת הטוב, זוכה למעלה זו שיהיה לחיות מתים. יתרה מזאת, עמון ומואב, שלא קדמו את ישראל בלחם ומים, שהיו חייבים להם הכרת הטוב על לפני 400 שנה, בשעה שאברהם הציל ללוט אביהם, לא יבואו בקהל השם עד עולם. אנשים שאין להם הכרת הטוב לא יכולים להיות מזרע ישראל. יוצא מכאן שלא סתם אנשים רק צריכים לבחור בכוח להשפיע, אלא גם אנשי ש"ס צריכים לבחור כוח להשפיע. מדוע? משום שהם צריכים הכרת הטוב על כל המפעלות שעשינו, ובמשך עשרות שנים הם נהנו מהם, מכל הפירות. אז התשובה היא ברורה לחלוטין. ומי שוודאי חזר בתשובה דרכנו, או נהנה דרכנו בדרך כלשהי, חייב להכיר טובה על הדבר הזה. וכמובן, שהרב עובדיה יוסף הוא גדול הפוסקים הספרדים, ואנחנו אוהבים אותו מאוד, והוא אוהב אותנו מאוד, והוא אמר עליי, בורא נפשות רבות, וברוך מקדש השם ברבים, ואמר רוצו אחריו להתברך, כי בעולם הבא לא תמצאוהו, וגם נשקני על מצחי, ואמר לי הרב אמנון יצחק, אני אוהב אותך. אז זאת אומרת, הדברים הם ידועים ונפלאים. ומי שעושה את דברו של הרב עובדיה יותר מכולם, זה אני. כיוון שהרב רוצה להחזיר עטרה ליושנה. ומי מחזיר עטרה ליושנה יותר ממה שאני עושה? אין יותר מהחזרה בתשובה. זה מעלת אברהם אבינו. ולכן התשובה היא פשוטה
וברורה. כוח להשפיע, בעזרת השם, תנו לנו את הכוח, ואנחנו נשפיע עליכם טובות וברכות, עד ביד גואל צדק, במהרה בימינו אמן. אמן ואמן. אפשר בקשה קטנה? בבקשה. יכול גם לי לתת כוח להשפיע? בעזרת. יכול לברך אותי שאני גם נזכה לכוח להשפיע? השם ימלא השמח הבר, ותזכה לכל מיני דמתם, יפוצו מעיונותיך החוצה, ויתן לך השם חן וחסד וחנינה בפני כל אדם. תודה השם. אני מלא משהו לבך לטובה הרב, תעלה מעלה מעלה ותצליח. אמן. כל השם תפנה תצליח, אני רוצה רק להתוודות, התוודות אישית. אני, לפני שחזרתי בתשובה, הייתי רואה את השיעורים של הרב, את ההרצאות של הרב, הייתי דומע. ואני רוצה להגיד לך שאני בטוח שבזכות כל הדמעות שיצאו לעם ישראל וכל התשובה שהרב עשה, אין לי ספק שיהיה לרב כוח גדול. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יברך אותך, לא אני בזכות העצמי, אני מברך אותך, בזכות התלמידים, בזכות כוח זיכוי הרבים הקטנה שאתה לימדת אותי, שזה כוח גדול. שהשם ייתן לך למצוא חן ושכל טוב בעיני כל רואיך, וכל הקיים עליך לרעה, הקדוש ברוך הוא יפר רצתם, יקלקל מחשבותם, אמן ואמן. אמן. תהיה כבוד הרב.